וואו, מה? זהו זה. נמאסת עליי. נמאסתי ממך כבר. אתה לא רוצה מידי, נכון? עד עכשיו אתה החלטת. החלטתי את מה? עכשיו, תורי להחליט. וואו, תירגע עם זה. החיים שלך בידיים שלי. עץ, אתה חי. פלי, אתה מת. אתה לא מתכוון לזה. אתה לא רוצה מידי. בוא נדבר על זה. גד! תצלב! תודה על האם, כל כך חיכיתי לצאת עם הסרט הזה. תודה שכן, דמות שלך הייתה... נמאסתי מהדמות המטומטמת הזאת כבר. תקשיב שנייה. אני מתלבט אם נעשיתי על הילד נישואים. אתה רוצה להתחתן עם הילד? מזל טוב. ממה אתה מתלבט בכלל אבל? לא יודע, זה הרבה כסף. תשמע, אם הבעיה היא כסף, יש לי מחר פגישה עם דן, יש לו איזשהו סרט חדש שהוא הולך להפיק, אני אדאג לך שתקבל עבודה. וואלה. ואל תדאג, באמת, שזה לא ידאיג אותך, לא הכסף. סומך עליך. בסדר? ברור, מה? טוב, אני זה איזושהי משמרת. יאללה, ביי. אוקיי, ברור לי. כן, כנס. טוב, תקשיב, יש לי פגישה עכשיו, אני חייב לסיים, נדבר כבר אחרי, אוקיי? יאללה, ביי. טוב, הנה אני. מה רצית לדבר איתי? תקשיב, אני מתחיל פה עכשיו הפקה חדשה, סרט בשם כלבת. מדובר פה על איזשהו סרט ערפדים, אימה, דם, רציחות, סרט ישראלי כזה. נראה זה לא נשמע מדהים, אבל זה יהיה הרבה הרבה יותר טוב ממה שזה נשמע. הולכת להיות פה הפקה גרנדיוזית שעוד לא נראתה בישראל. כן. הייתי מעוניין מאוד שתביים את זה, מה אתה אומר? ברור, זו שאלה בכלל. יש לי אפילו שחקן ראשי בשבילך, קובי, שהוא חבר שלי, כבר הבטחתי לו גם שהוא יעבוד על הסרט הבא שלי. שחקן מעולה, אני עובד איתו בצורה... תשמע, מי זה בכלל הקובי הזה? אני לא מכיר אותו. וחוץ מזה, עזוב, סגרתי כבר עם ליאור אשכנזי, אני רוצה אותו להפקה הזאת, רד מקובי הזה. תשמע, אני אגיד לך את האמת, קצת בעיה לי כי אני הבטחתי לו. הוא חבר שלי, זה לא כזה פשוט. הוא שחקן מצוין, באמת, תקשיב לי. תן לי שנייה. תשמע, מי זה הקובי אפס הזה? אני לא מבין. אני מדבר איתך פה על ליאור פאקינג אשכנזי, ואתה מבלבל לי את המוח על איזה קובי אפס אחד, אני לא מבין אותך. תקשיב. קח את התסריט, קרא אותו, יש לך יומיים לחזור אליי, תגיד לי מעוניין, לא מעוניין. אם לא, אני אמצא מישהו אחר. ברור לך? טוב, בסדר, בוא נגיד לך. נראה לי הפעם אנחנו מביאים אותה, אה? באמת. יאללה, כמה זמן לוקח לך? כבר סיימת? כל כך מהר? איך אתה מפסיק כל כך מהר לפחות מספרים? סתם מספרים, אני לוקח את הימי הולדת של המשפחה. הלאה. זה טוב. אז יאללה אחי, מהר, אני רעב. יש לך מטבע אולי? מטבע, למה אתה צריך מטבע? זה לא חושגד. אין לי מטבע, זה מה שייצא, אני אין לי סיזה. אתה מושפע מהדמות שלך מהסרט. מצחיק מאוד. הלו? כן. איידן, מה שלומך? אני עדיין חושב על זה. בסדר. מחר אני אודיע לך. טוב, ביי. יש לי כרטיסים להופעה ביום חמישי של ליאונרד כהן. וואלה? כן. וואי, איזה מגניב. כן, ידעתי שתשמח, מטורף. זה היה כזה מזל. כן. וואי, איזה כיף. יום חמישי הבא. יום חמישי הבא, מעולה. יום חמישי... יש לי אודישן ביום חמישי. אין סיכוי. לא, זה פשוט... די, ברצינות, ליאונרד כהן, אתה רציני, אנחנו מתים עליו. מה עושים? אני בא איתך להופעה. הרגע החלטת בגלל המטבע? כן, נו, את יודעת.
כמו הדמו שלי בסרט. חשבתי שאתה שונא את הרגל הזה של הדמות שלך. תראה, הוא עזר לי. Was made for silence, not so young, heart for love, not heartache. Dark hair for catching the wind, not to wail the sight of a cold world. Kiss while your lips are still red, while he still silent. מה קרה? מה עשית? הצעתי לאיילת נישואין. מזל טוב. נו? מה המפיק אמר? תשמע, בואו... מה אני אגיד לך? תראה, יש... דיברתי איתו. הוא אמר שיש איזשהם בעיות עם, עם התקציב. אז הוא לא יודע מה קורה עדיין. אז אני לא יכול להגיד לך שום דבר לגבי זה, אבל תראה, מה שחשוב זה שאתה מתחתן עם האיילת. עזוב את שאר הדברים, הכל יסתדר, אני מבטיח לך. כן, נחמד והכל, רק שבשביל חתונה, כמו שהילד חולמת, אני צריך עוד עבודה. אני לא מאמינה, אתה עדיין עם המטבע הזה? את לא מבינה כמה שהוא עוזר לי בהחלטות. כן, כמו להחלט מה לאכול? לא רק. כל החלטה שלי ביום יום? זה החלטה של המטבע. כל החלטה. מאז בפיקניק. ומתי נישואים? המטבע הוא זה שהחליט שתהיה על נישואים? לא מאמינה. אתה בכלל לא אוהב אותי. מה? ברור שכן. מה את מדברת? לא שאם באמת היית אוהב אותי, אז לא היית צריך מטבע שיש לו את ההחלטה הזאת. זה לא בדיוק ככה. פשוט, ואת תמיד אומרת את התשובות הנכונות. די, נמאס לי, אני לא יכולה להתמודד עם זה. די, אני ממש רצינית. אני באמת לא הולכת להתמודד עם זה יותר. כדאי שתלך. לילד, נו. כדאי שתלך. בטוחה? רגע!
רגע! רגע! מה עובר עליך? מה עובר עליי? מה עובר עליי? זה הכל באשמתך. על מה אתה מדבר? אתה יודע טוב מאוד על מה אני מדבר. על העבודה, על הילד. על מה אתה מדבר? איזה עבודה? מה קרה עם הילד? הכל בסדר? שום דבר לא בסדר. אתה שיקרתי לי בפרצוף. בחיים לא שיקרתי לך. שתוק! שקרן! אני יודע הכל! זהו זה. נמאס לי ממך כבר. הפעם אני מחליט מה יהיה הסוף שלך, ואתה בידיים שלי! קובי, בבקשה, אתה לא רציני. עכשיו, תורי להחליט. קובי, בבקשה, תוריד את האקדח. קובי! עץ! קובי, אני מתחיל. אתה חי. פאלי, קובי, אתה מת! קובי, בבקשה, תוריד את האקדח. קובי, לא, קובי! קאט, יצא רב. יופי, גאות.